מעשה השליחים פשוט מאמין שתיים אומר, הם היו שוקדים על תורת השליחים, על ההתחברות, על פציעת הלחם, התפילות. בסוג 44, כל המאמינים היו יחדיו, ובכל אשר היה להם היו שותפים. ותמשיכו לקרוא את זה בהזדמנות, ואתם זוכרים שדיברנו על מי שמרמה את הקהילה ומביא רק חלק, כמו חנניה ושפירה ושפירה, והנה אתם רואים שאם יש לנו כבר חיים בצוותא, אז יש לנו מודל נוסף בנזירות, וזה המודל לא של הנזיר המתבודד, אלא מודל של חיים בצוותא, ובחיים בצוותא חשובה מאוד הצייטנות. ואת הצייטנות הראשונה הזאת מצאתם בסיפור של פטרוס ורוח הקודש, שגורמים למותם של חנניה ושפירה. אז הצייטנות, אובידיאנציה. אז טיפלנו בשלושת הנדרים כפי שמנסחת זאת הכנסייה לימים בצורה מאוד מאוד ברורה וחד משמעית. האם היו לנו תקדימים לעולם הנזירות קודם לכן? אוזביוס כותב בתולדות הכנסייה, אני מתנצלת כי אתם צריכים לכתוב פה באוזביוס תולדות הכנסייה, משום מה כל מורי הדרך אומרים להם אוזביוס, כותבים אונומסטיקון. יש אנשים שתולדות הכנסייה יותר חשובות להם מהאונומסטיקון, אז אוזביוס כאן ספר ב' באונומסטיקון, בתולדות הכנסייה. אוקיי, מצטט את פילון, והוא מאוד מעניין. אוזביוס הוא היסטוריון, מאה רביעית, בישוף של קיסריה. בישוף של קיסריה. הוא כתב את הנאום לחנוכת כנסיית הקבר. אז הוא גם הביוגרף הרשמי של קונסטנטינוס. הוא כתב ספר שנקרא חיי קונסטנטין. הוא כתב המון. מה שמעניין זה שהוא יושב בקיסריה בספרייה, ויש לו עותקים מול העיניים. אני ממש מנסה לדמיין את זה, איך הוא יושב לו בקיסריה ומעתיק מיוספוס ומעתיק מפילון האלכסנדרוני ומעתיק מכל מיני מקורות. הוא כותב לנו, ולכן כתבתי כאן מצטט את פילון. אז בעצם זה פילון, אבל לא פילון ישיר שהגיע לידי, אלא דרך אוזביוס שהעתיק אותו. והוא מספר על קאט בשם תרפואיטים החיים ליד אלכסנדריה, והכינוי הזה ניתן להם כמו רופאים, תרפי. הם מחלצים את הנפשות של החוברים אליהם מן היצר הרע. זאת אומרת שבעולם היווני גרקורומי, סוגיה מאוד מאוד גדולה היא הסוגיה של הפער בין גוף ונפש. פאולוס ינסח את זה במילים המאוד עצובות שלו באיגרת אל הרומים, אוי לי אדם אומלל שכמותי, בשכלי אני רוצה ובגופי אני חוטא. זוכרים? זה טקסט נוראי של באמת פרץ הלב של אדם סוכסך שאין הרמוניה בינו ובין גופו, הוא רואה את זה רק כדיסהרמוניה. וכאן פילון אומר, כן, זה בדיוק העניין, יש עוד אנשים שחושבים שיש יצרה ואיך מרפאים אותו, איך מרפאים? תוהר פועלם, אומר, הכינוי ניתן להם בזכות תוהר פועלם, אבל הכוונה, מה התוהר של הפועל, של פועלם? הם התגברות על היצר וכנותם ועבודת האלוהים שלהם. הם מוותרים על רכושם, מוותרים על נכסיהם, מוסרים אותם לקרוביהם, או מוסרים לקרוביהם, בדיוק מה ששמענו על האיסיים ועל קהילת השליחים הראשונה, מנתקים עצמם מכל תרדות העולם הזה. הם יוצאים אל מחוץ, סליחה, אל מחוץ לחומות, ועושים את מקום מושבם במדבריות ובנאות המדבר. בכל בית יש פינה מקודשת הנקראת מקום קדוש ומונסטיריון. התרגום צריך להיות מבדד, אבל הוא משתמש במילה מונסטיריון, וזאת בדיוק המילה שאנחנו נשמע לימים לגבי המושבם של הנזירים. אשר בו מתייחדים וחוגגים את סודות חיי הקודש, למקום זה אין הם מכניסים דבר, למעט חוקים. דברי נבואה משל הנביאים, מזמורים, תשמישי קדושה אחרים, אשר באמצעותם מתעצם ידע האמונה ונעשה שלם. את היום כולו, מבוקר עד ערב, מקדישים לפעילות דתית. וואו, איזה בינגו! האם הייתה נזירות לפני הנזירים? הייתה. איזה הוכחות יש לנו עליהם? אין, רק פילון כותב עליהם. אבל האם זה המצאה שלו? כנראה שלא. אנחנו נמצאים בעולם הגרקורובי, שבו מסתובבות פילוסופיות שונות, פילוסופיות רבות מסתכלות אל הגוף, על הגוף, ואומרות זהו כלוב זהב, אבל זה כלוב. ובתוכה, בתוכו ציפור הנפש, איננה יכולה להשתחרר. האדם צריך לעמל את גופו כדי לפתוח את הכלוב הזה, אבל לעמל את הגוף, המילה היא אסקזיס. אסקזיס כיום
בלועזית מובן כסנפנות. אסקזיס בעולם העתיק זה אימון, אימון. אסקזיס זה אימון. אתלטים עושים אסקזיס. האמת היא, זה סיגוף. אני יודעת, יש לי משפחה עם ספורטאים מפה ועד הודעה חדשה. זה סיגוף. אסור לך לאכול דברים מסוימים, אסור לך לאכול לפעמים בכלל, כך וכך לפני. אתם צריכים להתגבר על כאבים. הכל בשביל להשיג מטרה נחשפת. על כן נקראו הנזירים הראשונים אסקטים, הם עסקו באסקזיס, ולפעמים הם ממש נקראו אתלטים של אלוהים, אתלטים. והזירה של המאבק שלהם בגוף, הריצה שלהם, מקום הריצה נקרא הארנה, הארנה. אחד מספרי היסוד בעולם הנזירות נקרא הארנה. הנזיר מתגושש עם חיות הטרף. חיות הטרף זה היצר הרע, זה גוף האדם. אוקיי? אז זה מדהים. אנחנו קראנו מיוזביוס מדברי פילון, שמתאר דברים שהיו במאה הראשונה. עכשיו אנחנו עוברים למאה הרביעית. חיי אנטוניוס. בישוף אלכסנדריה בשם אתנסיוס כתב על נזיר בשם אנטוניוס שיצא אל המדבר, והוא אבי הנזירות. את זה אני יודעת שלמדתם בוודאות, כיוון שמי שלומד בקורס מבוא יודע שאנטוניוס נחשב לנזיר הראשון. כתוב שלאחר מות הוריו, הוא כבן 18 או 20 שנה, נותר לבדו עם אחות יחידה קטנה, והוא ניהל את ביתו והשגיח על אחותו. בטרם עברו 6 חודשים מאז מתו הוריו, הלכתי מן הגוי אל בית האלוהים, והיה הופך ומהפך בדעתו תוך כדי הליכה. כיצד הניחו אפוסטולים הכל והלכו אחר המושיע? כיצד מסרו את רכושם אלה הנזכרים במעשה השליחים, והניחו את מחירו לרגלי האפוסטולים כדי שיינתן לנצרכים? היא קופצת בעודו הוגה באלה, נכנס לכנסייה בעת שקראו באבנגליון, והנה שמע את דברי האדון לאותו השיר: אם רוצה אתה להיות שלם, לך, מכור כל אשר לך ותן לעניים, ושוב חזור ולך אחריי, ויהיה לך אוצר בשמיים. כלומר, המשפט הזה מתנגן בהרבה ביוגרפיות של נזירים. הם מדברים על כך שפתאום היכה בהם המשפט הזה, וזה גרם להם לטרנספורמציה. וכך במשך 20 שנה המשיך לחנך עצמו בבדידות. לעולם לא יצא החוצה. לאן הוא הלך? הוא הלך למערה, למערת קבר, סמוכה לטרסות האחרונות של הנילוס. מצד אחד הוא במדבר, מצד שני הוא לא רחוק מהטרסות של הנילוס, ולעיתים רחוקות נראה על ידי מי שהוא. לאחר מכן, כאשר רבים ביקשו והשתוקקו לחכות את אורחות חייו, מיודעיו באו והחלו להרוס ולנתץ בכוח את השער. אנחנו תכף נעשה עצירה כדי שאתם תשתמשו בשירותים נורמליים ולא כימיים. אתם יכולים לקחת סנדוויץ' אחרון,